ושלוש נזכר איך בילינו בילינו עד בוש בין ימים ולילות בין קמטי אשליות שנסכים אם נמתין לבאות אבל היום כולנו בני עשרים ואם יותר אז מה אם קצת נגזים שיער פרוע וחיוך שבא זה דבר שהולך הולך ונושב אז חבק ונשק נשק עוד פעם בידיים נדע נדע את הטעם נה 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 אם נזכה לשבעים ושלוש נחבוק נכדים ונחיה אגדות נתנדנד במנוחה בין הגיל למבוכה ונשתוק כך בתוך הנחה אם נזכה לשבעים ושלוש נזכר איך היינו מטפסים על הברוש ורצים במשובה אל הגיל שעוד בא לספר לספר אהבה אבל היום כולנו בני עשרים ואם יותר אז מה אם קצת נגזים שיער פרוע וחיוך שובה זה דבר שהולך הולך ונושם אז חבק ונשק נשק עוד פעם מידיים נדע נדע את הטעם נה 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 חבק זה לזול זול לזה את הראש ונשכב במנוחה בין הגיל לשמיכה ונמתין ונמתין לשיחה כשנהיה בני 73 נזכר איך בילינו בילינו עד בוש בין ימים ולילות בין קמטי אשליות שנסכין אם נמתין לבאות אם נזכה ל-73 73 אם נזכה ל-73